ולמחיר נתתי את הגלעד, ולראובני ולגדי נתתי מן הגלעד ועד נחל ארנון, תוך הנחל וגבול, ועד יבוק הנחל גבול בני עמון, והערבה והירדן וגבול מכינרת ועד ים הערבה, ים המלח תחת אשדות הפסגה מזרחה. ואצב אתכם בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהיכם נתן לכם את הארץ הזאת לרשתה, חלוצים תעברו לפני אחיכם בני ישראל, כל בני חיל, רק נשיכם וטפיכם ומקניכם. ידעתי כי מקנה רב לכם, ישבו בעריכם אשר נתתי לכם, עד אשר יניח אדוני לאחיכם ככם, וירשו גם הם את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן להם בעבר הירדן. ושבתם איש לירושתו אשר נתתי לכם, ואת יהושע ציוויתי בעת ההיא לאמור, עיניך הרואות את כל אשר עשה אדוני אלוהיכם לשני המלאכים האלה, כן יעשה אדוני לכל הממלכות אשר אתה עובר שמה. לא תיראום, כי אדוני אלוהיכם הוא הנלחם לכם.